היום קמתי בבוקר וראיתי חייל מנגן ליד המיטה שלי. חשבתי שזה מאוד רומנטי להעיר אותי עם מנגינה, אז אמרתי תודה, אבל הוא לא ענה, אפילו לא חייך, רק המשיך לנגן. מאז עברו כבר 5 שעות ו50 דקות, הוא עדיין מנגן ואני לא יודעת מה לעשות. למטה יש כבר 2 ניידות וכבאית אחת, מה זה צריך להיות? אולי קרה משהו נוראי לאחד השכנים או אפילו לי, אולי בכלל אני בת ערובה, אף פעם לא הייתי בת ערובה, אף פעם לא הייתי בת ערובה, וואו וואו, דווקא מגניב להיות בת ערובה. אולי עשו עליי כתבה, אז כדאי שאתלבש יפה, אם במקרה יהיו צלמים שאהיה יפה, כי אם כבר להיות בת ערובה, להיות בת ערובה יפה. אני אתפרסם, יזהו אותי ברחוב, כולם יגידו הנה הבת ערובה, הבת זונה הזאת, ואני אגיד היי, למה בת זונה? אני רק בת ערובה, לא בת זונה, לא בת זונה. אבל בינתיים אני פה עם החייל ואני מפוחדת, אני מפוחדת. הצילו, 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 הצילו. אולי בכלל אני בת ערובה, אף פעם לא הייתי בת ערובה, אף פעם לא הייתי בת ערובה, וואו וואו, דווקא מגניב להיות בת ערובה. בת ערובה לא בת זונה.